גם הרחמים של הקדוש ברוך הוא, הרבה לא מבינים אותם. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא רחמן, איך הוא עשה לזה ככה? מה אתה מבין בדרכי השם? אתה דרכי בני אדם לא מבין. אתה לא יודע להבין דרך נשר בשמיים, אומר שלמה המלך. אתה לא מבין כלום. דרך עונייה בלב ים, אתה רוצה להבין את הבורא? הבורא יתברך רבותיי כל מעשיו ורחמיו על כל מעשיו. על כל מעשיו. כל מעשה שהוא עושה, בתוכו מקופלים רחמים גדולים. גם כשהוא מכה מישהו, וגם מה שאתה לא רוצה, תהפוך את העולם 700 מיליון פעם, התוצאה היא אחת. רחמים, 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 רחמים. אבל איך זה יכול להיות? בשכל שלך זה לא מובן? אוקיי, תחליף שכל. שכל שלך מוגבל. אנשים לא מבינים. אני לא מבין. מי אמר שאתה צריך להבין כל דבר? אחד אומר לך, אני לא יכול להרים את זה. נו, מה, אתה חושב שאתה יכול להרים כל דבר? אני לא יכול לרוץ במהירות כזאת. חושב שאתה צ'יטה? אתה לא צ'יטה, אתה בן אדם. או שאתה לא יכול לרוץ כמה שאתה רוצה, במהירות של 100 כמה שאתה לא יכול לרוץ, ולא 200 ולא 300 ודאי. כמו שאתה לא יכול להרים כל משקל ולא יכול לראות כל מראה ממרחקים, אתה גם לא יכול עם השכל שלך, שהוא גם מוגבל, בדיוק כמו הגוף שלך, להבין כל דבר. יש דברים שהשכל שלך הוא כזה קטן, והוא לא מסוגל להכיל אותה. בסדר, אוקיי, אז תחיה באמונה ותדע. דבר אחד חייב לדעת. פשוט, ברור. הקדוש ברוך הוא רחמן.